פרשת דברים, תשעה באב. איכה אשא לבדי תורככם ומסעכם וליבכם. הבו לכם אנשים חכמים ונבונים, וידועים לשבטכם ואשימהם בראשיכם. ותענו אותי ותאמרו טוב הדבר אשר דיברת לעשות. ויקח את ראשי שבטכם אנשים חכמים וידועים, ויתן אותם ראשיהם עליכם. לא במקרה נופל תשעה באב בפרשת דברים, ולא במקרה אנו קוראים איכה במגילת איכה, ובפרשה, ובהפטרה, כלומר גם בתורה, גם בנביא, וגם בכתובים, בכל התנ"ך. כי תשעה באב חמישה דברים הראו בו. אחד, נגזר לישראל במדבר שלא ייכנסו לארץ, זה היה חטא המרגלים. וחורבן בית ראשון, וחורבן בית שני, וחורבן ביתר, ובאותו יום חרש המלך אדום את ההיכל וצביבו לקיים סיון שדה תחרש. ובעוונותינו מאז נוספו על הרשימה עוד צרות גדולות. גם גירוש ספרד היה בתשעה באב, וכמובן הגירוש הנורא שהיה מגוש קטיף, שעד היום אנחנו כל כך סובלים מהגירוש הזה. אבל הראשון של הצרות, חטא המרגלים, עוד כתוב בפרשה שלנו. ותקרבון אליי כולכם ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ. ומי היו האנשים האלה? בפרשת שלח כתוב, שלח לך אנשים ויתור את ארץ כנען, אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד איש אחד למטה אבותיו תשלחו כל נשיא בהם. וישלח אותם משה ממדבר פרן על פי אדוני, כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. רבותיי, משה תלה את סיבת החורבן בהנהגה הפוליטית. אך בשונה מפוליטיקאים, משה, שהוא היה ענב מכל האדם, הוא לוקח את האחריות על עצמו. בראייה לאחור, בפרשת דברים, כשהוא מדבר על מה שהיה, הוא מקונן על ההחלטה שלו ואומר, איכה אשא לבדי תוככם ומסעכם וריבכם. כי ההבדל בין מנהיג ושופט אמיתי כמו משה רבנו לבין הנהגה של פוליטיקאים היא בכך שהמנהיג הוא דואג לטובת העם, כשהפוליטיקאי הוא דואג למשרה שלו. ועל מנת להבין את זה אנחנו צריכים לחזור להתחלה, לאיכה הראשון שנמצא בתורה, או האיכה הראשון בהיסטוריה של האנושות. צריך לחזור לבראשית. ויומר הנחש אל האישה, לא מות תמותון, כי יודע אלוהים כי ביום אכולכם ממנו ונפקחו עיניכם ויתם כאלוהים יודעי טוב ורע. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים ונחמד העץ להשכיל, ותיקח מפריו ותאכל ותיתן גם לאישה אמה ויוכל, ותפקחנה עיני שניהם וידעו כי עירומים הם, ויתפרו עלי תאנה ויעשו להם חגורות, וישמעו את כל אדוני אלוהים יתהלך בגן לרוח היום, ויקרא אדוני אלוהים אל האדם ויאמר לו אייכה. אייכה זה מלשון איכה, מלשון קינה. יש כל כך הרבה מה להחיב פה בסיפור הזה, רק אנחנו צריכים לשים לב מה הנחש אומר לאישה ומה משמעות דבריו. הוא אומר, ויתם כאלוהים יודעי טוב ורע. מסביר הרמב״ם בספר המורה שמילה אלוהים יש כמה משמעויות. יכול להיות אלוהים כמו הקדוש ברוך הוא, אבל גם משמעות זה שופט או נשיא. הכוונה היא למשרת הנהגה. עד האלוהים יבוא דבר שלהם, מדובר שם על בית הדין. אומר התרגום שם, ותהון כרב רבין, כלומר, פוליטיקאים, נשיאים, רב רבין, גם מלשון רבנים, בעלי שררה, יודעי טוב ורע, וכפוליטיקאים ושופטים, אתם תחליטו, ואתם תגידו לאנשים מה טוב ומה רע. ואז מה קורה אחרי זה? כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים. תאוות בצע ושוחד.
ותיתן גם לאישה אימה ויוכל. פרוטקציה רבותיי. וידעו כי עירומים הם, עכשיו שהם כבר מושחתים ונותנים משרות לפי פרוטקציה, הם ערומים, הם חשופים, ויתפרו עלי תאנה ויסו למחגורות, הם צריכים להסתיר את חרפתם. ומה עושים הרבנות והשרים והשופטים והדיינים? שרייך, סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף סלמונים, יתום לא ישפוטו וריב אלמנה לא יבוא עליהם. יתום לא ישפוטו וריב אלמנה לא יבוא עליהם. אתם חושבים שזה לא קורה גם היום? הרי מה קורה למשפחה נזקקת? איך היא נרדפת אחרי הבנקים ובהוצאה לפועל? מצמידים להם על כל החובות ריביות וריביות על הריביות, וגם כנסות וגם ריביות על הכנסות. כותב הרמב״ם שאיסור ריבית זה אחד האיסורים החמורים ביותר שיש בתורה. נשך ותרבית אחד הוא, שנאמר, את כספך לא תיתן לו בנשך, ובמרבית לא תיתן אוכליך. נשמע כאילו יש פה שני מסוות, שני עבירות שונות, אחד זה נשך ואחד זה מרבית. אבל הרמב"ם אומר לא, אבל זה אותו דבר, ולהלן הוא אומר נשך כסף, נשך אוכל, נשך כל דבר אשר ישך. ולמה נקרא שמו נשך? למה ריבית נקראת נשך? מפני שהוא כנושך שמצער חברו ואוכל בשרו. אבל למה חילקן הכתוב גם נשך וגם תרבית? לעבור עליו בשני לוין, כי איסור כל כך חמור הוא נחשב כשני עבירות שאתה עובר עליהם. אבל רבותיי, מי נתן לבנקים בכלל רשות לקחת ריבית? אתם שמעתם פעם על המושג הזה היתר עסקה? אז ממשיך הרמב״ם, כל הכותב שתה ריבית, הרי זה ככותב ומעיד עליו עדים שכפר בהשם אלוהי ישראל. כי הוא חותם על מסמך בתור עד, וכפרו ביסיעת מצרים, שנאמר את כספך לא תיתן לו בנשך, אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. הוציא אותנו מבית עבדים, על מנת להשתחרר מהריבית ולחיות עם חירות כלכלית. שרייך סוררים וחברי גנבים, כולו אוהב שוחד ורודף סלמונים. במיוחד אנחנו מדברים עכשיו על תקופת בית ראשון, למה נחרבה בית המקדש מלכתחילה? אני שאלתי את הבנים הקטנים שלי, למה הקדוש ברוך הוא החריב את הבית? ואמרו לי, על מנת להעניש את ישראל. אבל איך זה מעניש את ישראל? אמרו, כי אי אפשר להקריב יותר קורבנות. אבל השם ציווה שאנחנו נקריב קורבנות, השם רצה את זה, זה לא אנחנו רצינו. את מי הוא מעניש? אותנו או את עצמו? הרי בית המקדש זה ביתו, ואת ביתו הוא החריב. שאלתי אותם, אז מה זה קורבן? והם אמרו לי נכון, אמרו מלשון קרבה. השם חסם בפנינו דרך להתקרב אליו. השם לא צריך את הקורבנות שלנו. הוא נתן לנו קורבנות על מנת לכפר על פשענו. מתנה שנתן לנו, שזה החזרה בתשובה. ככה אומר הנביא, למה לי רוב זבחיכם? יאמר השם, אני לא צריך את זה. שבעתי עולות אלים וחלב מריאים, ודם פרים וכבשים ועתודים, לא חפצתי, אני לא רוצה את זה בכלל. גם כי תרבו תפילה, אינני שומע. למה? ידיכם דמים מלאו. אתם לא יכולים לבוא אליי, לא בתפילה, ולא בקורבנות, על מנת לבקש ממני דברים, כשאתם מושחתים וידיכם דמים מלאו. אבל מי שמושחת, הוא הפך את הכנס ואת הכפרה שהקדוש ברוך הוא הביא לנו, על מנת לכפר לשוחד. הוא אלוהים, כן, פוליטיקאי, מושחת. הוא אומר, כנראה שגם האלוהים הוא כמוני. הוא כמו שמי שרוצח, והוא נותן לי שוחד על מנת שיהיה חופשי, אז ככה, אם אני אביא להשם קורבן יפה, פרה שמנה, אז השם ירצה אותי. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? אז הוא מסיר את האמצעי על מנת להביא לו את השוחד, לנסות להביא לו את השוחד, להראות שאין לו בזה כל צורך בכלל. ולקראת סוף מגילת איכה,
רמוז לנו משהו מעניין. הוא אומר, כי רוח אפנו משיח השם נלכד בשחיתותם, אשר אמרנו בסילון יחיה בגויים, סיסי ושמחי בת אדום יושבת בארץ עוץ. אז מה הקשר פה ארץ עוץ? אז יש פה רמז. איש היה בארץ עוץ, איוב שמו. הוא זורק אותנו לספר איוב. איוב הוא היה איש צדיק. הוא היה מנהיג, הוא היה שופט. ואיוב כמונו, היה לו את הכל. הוא גם איבד את הכל. השם נתן והשם לקח, יהי שם השם מבורך. אבל הוא גם התשובה איך לצאת מזה. איך לחזור חזרה לאיך שהיינו. וספר איוב מסתיים ככה, אומר, לשם האוזן שמעתיך. אני למדתי אותך עכשיו. אני מקשיב לדברי השם, ואתה איני ראתך. עכשיו אני גם מבין אותך. על כן אמאס, אני מואס בכל הדברים החורים, וניחמתי על אפר ואפר. השם לקח לנו את בית המקדש, ובמקום זה השאיר שם אפר ואפר. ומהאפר ואפר תבוא הנחמה. ככה אנחנו לומדים שיש דבר אחד שצריך על מנת להתקרב לקדוש ברוך הוא. את האלוהים ירא ואת מזוותיו שמור, כי זה כל האדם. לא צריך קורבנות על מנת לשחד את השם, לכפר עלינו. צריך קורבנות, כי השם ציווה שבכך נעבוד אותו. כלומר, זה בשבילנו, על מנת שאנחנו נתקרב אליו. רבותיי, אנחנו חזרנו לארץ, ביאה של אישית, אך אנחנו לא נזכה לגאולה שנאמה, כל עוד יש לנו כלכלה המבוססת על נשך ותרבית שרודפת את החלשים, כי אז אנחנו כעדים הכופרים בהשם אלוהי ישראל, שהוציא אותנו מהגלות על מנת לחיות פה בחירות. וחברי הטוב, ידיד נפשי, שמואל חדן, הוא דייק דיוק נפלא במאמר חז"ל. מאמר חז"ל, כשישראל שומרים שני שבתות, מיד הם נגאלים. אך לא מדובר על שמירת שני שבתות ברצף, כמו שכולם רגילים לחשוב. מדובר על שני שבתות שונות לגמרי. שבת בראשית, על מנת לתת מנוחה לעובדים ולסחירים ולמשק. והשבת השנייה זה שבת הארץ, על מנת לתקן את כלכלת הארץ על פי התורה, שנחיה בחירות כלכלית, ללא נשך וללא תרבית. וכשאנחנו נעשה את שני הדברים האלה, נשמור על, גם על שבת הארץ וגם על שבת בראשית, אז כבר ממילא יבוא מזה הגאולה. ואני רוצה לסיים בדברי רבי אברהם בן דאוד, ציטוט מאוד יפה שהוא מספר הקבלה, מה שהוא אמר על תלמידו של הריב רבי יוסף הלוי בן מגס, שהוא היה ראש ישיבת קורדובה, התלמידו של הריף, והתמנה אחריו לראש הישיבה, והוא היה רבו של רבי מימון הדיין, אביו של הרמב״ם. אומר, וכתב לו ספר, כן, רבי יוסף הלוי בן מגס כתב ספר, שאפינו בדורו של משה לא השתקח כבטא, לא היה כמוהו. דאילו בדורו של משה כתיב, הבו לכם אנשים חכמים ונבונים, כן, מהפרשה שלנו, שיהיו אנשים חכמים ונבונים. הוא כתיב בתראה, ואחרי זה כתוב, ויקח את ראשי שבטיכם אנשים חכמים וידועים, כלומר מפורסמים, לא בהכרח נבונים, ואילו נבונים לא השתקח, לא היה כתוב בהם נבונים, אבל הוא, רבי יוסף הלוי בן מגס, הוא חכם ונבון. ואחר פטירת רב יצחק, ישב רב יוסף הלוי על כיסו למד חד שנה, הוא נהג ראש השיבה שם 38 שנה, ובכולם תורתו אומנותו, וטבעו יצא מספרד עד מצרים וכל הארצות. ומוסף על חוכמתו הגדולה, היו מידותיו מעידות בו, שהוא מזרע משה רבנו עליו השלום, שענב מאוד היה מכל האדם, ונתנו הקדוש ברוך הוא רוחב לב, והיה עובר על פשע. ומשהו
מאוד חשוב אולי להדגיש שחכמים ונבונים, כשיש מנהיגים שהם חכמים ונבונים, רבנים ומנהיגי קהילות חכמים ונבונים, אז יש גם שלום ביניהם ובין המלכות, כמו שאנחנו ראינו ברבי יהודה הנשיא, שהקיסר אהב אותו כנפשו, ובגלל זה ב-50 שנה שהוא מלך, היה שלום לישראל. וככה גם היה עם הרב מסס, עליו השלום במרוקו, שהמלך של מרוקו כל כך אהב אותו, אפילו מינה אותו דיין על כלל הציבור, יהודים וגויים. כי זה דרך של תלמידי חכמים, מרבים שלום בעולם. והיא רצון שאנחנו נזכה למנהיגים ורבנים כמו אלו, חכמים ונבונים, מרבים שלום בעולם, לוקחים אחריות כמשה ודואגים לטובת הכלל ולא לטובת עצמם, והתקיים דברי הנביא, ואשיבה שופטייך כבראשונה ויועסייך כבתחילה, אחריכן יקרא לך עיר הסדק, קריה נאמנה, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה. אז שבת שלום, ושנזכה לראות בנחמת ציון ובגולת הארץ השלמה.